ג'ורג'ית? את שואלת אותי? רגע, אני לא יודעת. כן, ג'ורג'ית. ומה של משפחה בבקשה? שיט, ידעתי את זה. מה של משפחה בכל זאת? סבטלנה. אוקיי, ג'ורג'ית סבטלנה, בבקשה להתחיל. מוזיקה בבקשה! אין מוזיקה. למה? כי זה התקציב, בבקשה. השיר? כאן? כן. עכשיו? כן. לבד? כן. טוב. וואי, אני קצת נחלטת. מתוקה שלי לא עברת. למה? כי לא עברת. לשם. לשם. אבל אני ידעתי שאני לא אצליח, אז למה בכלל אני חושב שאני אצליח? למה? טוב, אני חושבת שאני אחזור הביתה. כעבור יום. הבכי שלי לא שווה את זה. רגע, יש לי רעיון. אני, בכבודי ובעצמי, יקים להקה משלו! טוב, אני הולכת לסופר לקנות כמה דברים. מי את? אני זמרת אופרת ליווי, ואני לבד. גם אני. אז אני אביע את זה בשיר. אהבתי מהלהקה שלי, אני לא יודעת למה, אבל יש לי שאלה, האם את מוכנה להיות איתי בלהקה? כן? רק אם אני לא אשמע את זה בחיים. בואי. בואי נעשה את זה! בואי נעשה את זה! טוב! איזה קהל קשה. לא צריך. לכו הביתה, כעבור כמה חודשים. בבקשה! תנו לנו כסף! בבקשה! בבקשה! נשים! תראו אותנו! תודה. תודה! תראי, עם הכסף הזה נוכל לעשות סטנדאפ. זה!